לפני כמה שנים, בערך 35 שנה, מרן האבא נסע, היינו באמריקה, אני התלוויתי אליו, הייתי אברך צעיר, התלוויתי אליו, נסענו מדלאס לניו יורק. אתה יודע איפה זה דלאס? זה כדור הארץ, כן? באמריקה. זה טיסה פנימית באמריקה. נוסעים, כל המטוס כולו גויים. אין שם יהודים. היינו שתי יהודים היחידים, מרן ואני, כמובן, הרבנית עליה שלום. טוב, אנחנו נוסעים, פתאום אני מרגיש שהמטוס מתנענע, כאן ולכאן, נעקר. ואני שומע צעקות ברמקול, באנגלית. אני לא יודע אנגלית, לא למדתי לי בברוך השם, אבל הבנתי, עם כל הצעקות, צועקים, מסגות החגורות, והמטוס מתנענע לכאן ולכאן. אני פונה לאבא, אבא, קרה משהו במטוס, תראה איך כולם ככה מבועלים. אבא מסתכל עליי, תסיק, תסיק פחדן, תסיק. טוב, אני פחדן. הייתה איזו בחורה אחת, ישבה בסוף, היא הייתה יהודייה. היא ראתה שאני מדבר עם האבא, והוא עושה ככה ביד שלו. היא עמדה, והיא צועקת במטוס. כבוד הרב, המטוס עומד להתרסק, תתפלל עלינו. אבא, שמעת? אני לא סתם פחדן. הרב הסתכל מהחלון, הוא היה נכון, הנה הערים תחתנו, כמעט 10 מטר מתחתנו. עומדים להתרסק. מה שקרה אז, היה חור בדלק, כל הדלק הכל נשפך, אז, לפני כמעט 40 שנה, לא היה כמו היום מחשבים, שהטייס ביד עולה על זה, הוא לא עלה על זה מהר. וכשהוא שם לב לזה, כבר היה מאוחר מדי. אז הוא מחפש מקום ננחות, והוא לא מוציא הכל הרים, הרים, הרים. והוא צועק ברמקול לאנשים, אבותיי, אתם לא יכולים לתאר איזה היסטריה הייתה במטוס. אנשים מתחבקים אחד עם השני, מתנשקים ונפרדים. אני עצמי אחזתי חי וחלחלה, עומדים להתרסק. נו, זה ממש מאוד מרגש, כולם מבוהלים, כולם נורא. מה מרן עשה באותו שעה, רבותיי? אדם נמדד בשעות כאלו. אתם יודעים מה הוא עשה? היה לו גמרה ביד, גמרה קטנה, שס קטן. הוא פונה אליי, פלוני, חסר לי 14 דף בדף היומי, אל תפריע לי, תן לי לגמור את 14 דף. קריב את הגמרה לעיניים, תענה ולומד. איך אדם יכול להתרכז, ללמוד גמרה עם תוספות, כשהמטוס עומד להתרסק, איך אפשר להתרכז בלימוד תורה כזה? וכל הגויים במטוס, כולם מסתכלים, הנה יש פה רב, יהודי, נענע, בטח מתפלל, כולם מסתכלים עליו, כולם עליו תקוותם, שיציל אותם. בסופו של דבר הוא מצא שדה תעופה צבאי, כל המסלול כולו היה קצף, היה מלא אמבולנסים בצדדים, היינו אמורים להתרסק, היה נס ונחתנו בשלום. כשנחתנו יצא הקרבנית, הוא מצדיע למרן, הוא גוי, טייס גוי, הוא מצדיע למרן ואומר כל האנשים, באנגלית, שאף אחד לא יקום לצאת, קודם כל הצ'יף רבי שיצא, אחר כך תצאו. כל הגויים מצדיעים למרן והרב יצא, אבל הסיפור הזה מה מראה לנו? אדם מסוגל ללמוד גם בשעה שמתח כזה אדיר, מה זה מראה? זה מראה על אהבת התורה. ובהם נגיע יומם ולילה, אני לא יכול להתנתק מהתורה, כי הם חיינו ואורך חיינו. זה ראינו אצל מרן. זה ראינו אצלו, מזקנים מתבונן, תראה איך נעשו גדולי הדור. רבותיי, בואו נלמד ממנו.